שלום, אני מאה רונן, ואתם מאזינים לפודקאסט החדש מבית שוונג, ניהול אקטיבי. בכל פרק אני אפגוש לשיחה מנהלת או מנהל, שבמקביל לקריירה המקצועית שלהם, עוסקים בספורט באופן קבוע ומנהלים אורח חיים בריא. איך הם עושים את זה? האם הם מצאו את השעה 25 ביום? ואיך הם משלבים את הערכים של הספורט בחברה שאותה הם מנהלים? איתי היום שרית רדין, סמנכ"לית השיווק של מימון ישיר. שלום לך. אהלן אהלן, מה שלומך? מעולה, מעולה, אני תוהה איזה מימון מחכה לך מחר. אז בדיוק קיבלתי הודעת וואטסאפ שמחר יש לנו אימון חיזוקים, ונעשה אותו ב-TRX. את מבסוטה על זה? או לא, לא, לא כזה אחלה, אחלה אימון. אחלה אימון, כן. אוקיי, קול, קול. ואני עכשיו, כשדיברתי על זה, אני גם מחויבת ללכת אליו. בדיוק, בדיוק. את יודעת מה, זה גם עוד מה שאנחנו ככה נדבר עליו, כי יש בעניין הזה של להתאמן בקבוצה את המחויבות שזה יוצר לך, וזה גם דומה לעבודה בחברה ולניהול. אז אנחנו ככה נשוט על הקווים המגבילים האלה. לאורך השיחה שלנו, ספרי לנו קצת על העבודה שלך בתור סמנכ"לית השיווק של מימון ישיר. אז אני נמצאת במימון ישיר כמעט שנה כבר. Ee, בעצם מימון ישיר זו חברה שנותנת הלוואות, מעניקה הלוואות אה, לרכישת אה, רכבים. אה, נורא מעניין, וכיף, ומאתגר, ואינטנסיבי מאוד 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 מאוד, ואנחנו נכנסים לתחומים חדשים. ועושים המון דברים מעניינים. לפני זה הייתי סמנכ"לית השיווק של קראסו מוטורס במשך ארבע וחצי שנים, ולפני זה הייתי במזרח התפחות, ולפני זה ולפני זה. אז ככה שהגעתי בעצם מעולם הפיננסים, קצת רכב, ועכשיו אני משלבת רכב ופיננסים. וכשהתחלת לפני שנה את התפקיד החדש, היה לך איזשהו חשש שאת לא תצליחי לשלב תוך כדי את האימונים שלך? לא. איך, איך את עונה לי בכזה ביטחון? בגלל שזה כבר אה, משהו שהוא טבוע, זה כמו לצחצח שיניים. Mm. יש, לך, יש לך שאלה אם זה צחצחי שיניים? לא. אני ש... עושה את זה, זה הרגל, אני... בדיוק אותו אני דבר. שיניים? הרגל. Mm. זה, בכלל לא, זה בכלל לא שאלה. וזה תמיד היה צריך ככה, ההרגל הזה? מה פתאום. אה, ב לפני, לפני 15 שנה, אחרי הלידה של אה, הבת השלישית שלי, יש לי שלושה ילדים, <rium> <Dante> פשוט לא הצלחתי לרדת במשקל. ויחד איתי עוד כמה חברות מהשכונה, שילדו גם את הילד השני או השלישי שלהם. ואז אמרנו, טוב, מה נעשה? בואו נצא להליכה. כן. אז מההליכה זה הפך להיות קצת ריצה, והאתגר הראשון שלנו היה פעם-פעם, במרתון תל אביב, היה מקצה של 4.2. נכון. אז זה היה האתגר, וזה נראה לנו כמו לעבור את הרי החושך. זה היה באמת מעבר לרוביקון בערך. אז עשינו את זה. ו... ופשוט החלטנו להתמיד, ובאמת ירדנו גם במשקל. זה הולך בד בבד. זה הולך בד בבד. ובאמת, במשך הרבה מאוד זמן רצנו ריצות קצרות בעיקר, עד חמישה קילומטר, ואחר כך אמרנו, בואו ננסה לעלות לעשרה. ואז, במשך הרבה מאוד שנים עשינו גם את המרתון וגם את הנייקי רן שהיה בזמנו. Uh, ואחרי, לדעתי, שבע שנים שככה רצנו במתכונת הזאת, בערך שלוש, ארבע פעמים בשבוע, באופן קבוע, שזה כבר הפך להיות סוג של הרגל, mm -hmm. עדיין לא טבוע, אבל הרגל, החלטתי לעשות חצי מרתון. והחצי מרתון הראשון שלי היה חצי מרתון uh, פארק הירקון, נחל הירקון, mm -hmm. uh, כזה, מזה שהיה ליד מרתוניה. כן, כן. וזה היה בערב, זה היה באמת... באמת הרגשתי שאני חוצה איזשהו שיא. מאז בעצם כל שנה אה, אני עושה חצאי מרתון במרתון תל אביב, שזה כבר נראה לי שבע או שמונה שנים <laughs> ברציפות, למעט שנת הקורונה שלא היה. ו... וזהו, ובמקביל אה, הבנתי שזה לא מספיק כנראה רק לרוץ, צריך גם לחזק דברים אחרים. אז... לזה הצטרף הפילאטיס, ולזה הצטרפו החיזוקים, ומפה לשם עושים בין ארבעה לחמישה אימונים בשבוע. וזה תוך כדי שאת סמנכ"לית דיווק עכשיו, ואימא לשלושה. כאילו, אם הייתי מספרת לסריט של לפני 15 שנה שהיא הולכת לרוץ גם מרתון, היא הייתה מאמינה לי? והייתה צוחקת עלייך. כן, מה פתאום? למה גם? למה, בדיוק? למה? למה? אני חושבת שזה בסוף, ובטח אנחנו עוד נדבר <coughs> ונעמיק בזה. הריצה היא לא שונה משום דבר, הריצה או בכלל להחליט שאת עושה משהו באופן קבוע, מתמידה בזה, בלי לתת לעצמך הנחות, גם כשלא נוח, גם, כש... גם כשעייפים, גם כשאין כוח, גם כשלא ישן טוב בלילה, השעון מצלצל וקמים. אין דבר כזה סנוז, אין תירוצים, אין פתקים מהרופא, פשוט קמים. ויוצאים, וזהו. ואחר כך גם מרגישים הרבה הרבה יותר טוב. ואני גם חושבת שיש משהו כל כך פשוט בריצה, שבסופו של דבר זה כן בסך הכל להכין את הבגדי ריצה ואת הנעליים, זה לא דורש המון המון התארגנות, את יודעת, בניגוד אולי לאופניי וענפי ספורט <אח> אחרים, וגם את, כשאת רצה בקבוצה של קאנטרי צהלה, אז, אז זה ממש מתחת לבית, כאילו זאת, לא, זאת את לא מזיזת האוטו לאימון שלך. נכון. זה גם חשוב. זה, קודם כל זה מאוד מאוד חשוב. ואני זוכרת שבאיזושהי תקופה, לפני כמה שנים, קראתי את הספר של ארוכי אה, אה, מורקאמי, mm -hmm. על מה אני מדבר כשאני מדבר על ריצה. Mm -hmm. לא יודעת אם יצא לך לקרוא A אותו. עד אז ממש מומלץ. והוא בדיוק אומר את זה שם, הוא אומר, אני הופך להיות סופר יותר טוב, למ... לא כשאני פתאום יותר יצירתי, אבל אני יודע שכשאני צריך עכשיו לשבת ולכתוב ארבע שעות, אין לי תירוצים, וזה בדיוק כמו בריצה, זה דבר אחד שהוא אומר, ודבר שני הוא אומר, זה הדבר הכי קל בעולם, אני נוסע המון. כל מה שאני צריך לקחת אותי זה זוג נעליים במזוודה, זהו. לגמרי. וגם יש בריצה את המדידה הפשוטה, בסופו של דבר. זה, זה שעון, זה זמנים, זה קצב, שקצת אולי גם כמו בפיננסים, כשאת מסתכלת על השורה התחתונה ואת יכולה להציב לעצמך את היעדים ולראות אם עמדת בהם או לא. זה גם משהו ש, שאני מרגישה שמאוד מחבר אותך לדבר עצמו. היכולת לראות התקדמות, כמו שאת ראית במרחקים, נכון. אני מוכרחה שגם בזמנים שלך, וכנ"ל גם בעבודה שלך. נכון. יש יעדים מדידים. יש יש קודם כל תוכנית. כן. נכון, יש, זה מתחיל מזה, זה יש ברור. יש בדיוק. ברור. אז יש תוכנית ומתכננים אותה. ומחלקים אותה לתתי משימות, ואז את התתי משימות האלה מתחילים להוציא לפועל, ואז רואים בסוף, בסוף, בסוף את השורות התחתונות. אבל לא מחכים עד הסוף, וגם, אתה, את יודעת, לא יכולה לקום בבוקר ולייצר uh, הצלחה בעבודה, כמו שאת לא יכולה לקום בבוקר, לשים מכנסי התעמלות ולהגיד, טוב, אני יוצא עכשיו לרוץ עשרה קילומטר, נכון, זה לא עובד ככה. ככה. <laughs> לא. <laughs> אז גם את זה מתכננים וגם את זה מתכננים. ובאמת אחרי, אני חושבת, כשהייתי בת 42, mm -hmm. החלטתי שאני רוצה לעשות מרתון שלם, ועשיתי את מרתון מוסקבה. Mm, בחירה מעניינת. כן, כי אני נולדתי בברית המועצות לשעבר, mm -hmm. אז החלטתי שאני אהיה בת 42, אני אהיה בת 42, אני אעשה את מרתון מוסקבה, אה, שזה 42.2, וזה היה יום אחרי היום הולדת שלי, אז כל הכוכבים הסתדרו לי, אז אמרתי, mm -hmm. אני מתאמנת לזה. אה, ובאמת, אפרופו להוציא את זה לפועל, אז זה לבנות תוכנית ריצה מאוד מפורטת של כל שבוע, כמה ואיך ומה ולמה ומה המרחק ומה עושים, ועומדים בתוכנית הזאת, ואז תוכנית הריצה עצמה, וצריך להיצמד אליה, ונצמדתי אליה בצורה סופר אדוקה, ובסוף בסוף זה, זה קו הגמר, שזה, שזה באמת מין, מין רגע כזה שאת אומרת לעצמך, וואו. עשיתי את זה. אבל הוואו אצלי לא בא רק בסוף, הוא גם בא במהלך הדרך. כן, בסוף זה הדרך שאת עושה למרתון, כן. כי אם נכון. עשית דרך נכון, את כנראה תסיימי, בדיוק. ככל הנראה. בדיוק. היה כל לי כל... פשוט מרוץ מדהים, מדהים. איזה כיף. בלי קירות, בלי שום דבר. היה... אני בכלל לא יודעת מה זה קיר, כי לא חוויתי אותו. אז היה באמת, היה... אבל שוב, זו תוכנית mm -hmm. מאוד אדוקה, מאוד סדורה. שמוצאים אותה לפועל. ואת מרגישה שעשית משהו כזה כמו המרתון גם לאורך הקריירה שלך? באותן תחושות שבנית משהו והצלחת בקווים מקבילים? אני חושבת שכן, אני חושבת שבסופו של דבר כשמתכננים קמפיין, אני בתחום השיווק. או מתכננים איזו הטמעה של משהו חדש, או מטמיעים להשיק מוצר חדש. זה בדיוק אותם קווים. יש את התוכנית, את החלום הגדול, את החזון, ואז לוקחים את החזון הזה ופורטים אותו לאבנים גדולות, ואז את האבנים הגדולות פורטים לאבנים יותר קטנות, ושמים KPIs, בדיוק כמו בריצה, יש לנו KPIs לעשות, אה, אה, עכשיו זה שבוע של ה-24, mm -hmm. בככה וככה זמן. Uh, ומקציבים, ומקציבים לעצמך את המועדים שמתכננים את מתי עושים את הדברים האלה. ואחרי שעומדים בכל הדבר הזה... אני מקווה שבסוף גם מצליחים ועומדים בשורות התחתונות, אבל הסיכוי לעמוד בשורות התחתונות בצורה הזאת, הוא כנראה הרבה יותר גבוה מאשר באסטרטגיה אתה יהיה בסדר. לגמרי. כמו שאמרתי, אי אפשר לקום מהספה ולהחליט שאת רצת חצי מהמטון. יוצא לך לפעמים תוך כדי ריצה, נגיד, לפתור בעיות שיש לך בעבודה, כלומר בראש, דילמות שאת נתקלת בהן ולהשתמש בזמן הזה, או שאת מעדיפה שתהיה הפרדה מוחלטת? תראי. אני בדרך כלל רצה או בקבוצה או עם חברות. אז אנחנו פשוט מפטפטות כל הזמן. הכי כיף. או עם חברות וחברים, עכשיו הוא יעלף שלא הזכרתי אותו. אז אנחנו פשוט מפטפטים כל הזמן. אז לא ממש, אבל באמת בריצות הארוכות, כשאף אחד מהחברים לא עשה אותו, אני עשיתי את זה לבד. אז אז בעצם את ממש... נמצאת עם עצמך, עם המדיטציה של עצמך. שוב, זה, זה סוג של מדיטציה. אז אני לא יכולה להגיד שאני פותרת בעיות, אבל אני אה, דווקא מנקה. Mm -hmm. מנקה, זה, אני חושבת שזו הגדרה מעולה. זה מין היכולת לעשות פילטר דווקא תוך כדי הריצה, משהו... אני לא יודעת להסביר את זה, האמת, אה, פיזיולוגית איך זה עובד, אבל זו ממש התחושה שנוצרת אחרי. אה, מקשיבות לנו אולי גם אימהות, אבות, לא משנה, אנשים עם משפחה וקריירה, ורוצים, נגיד רצים עכשיו את ה-4.2 קילומטרים ואומרים... רגע, אבל איך היא עשתה את זה? כאילו, כי יש את השלב הזה בין של שנות ה-30 באמת, של קלחת מטורפת. כי עכשיו אולי הילדים קצת יותר גדולים זה אחרת טיפה. עכשיו הם בכלל לא סופרים אותי. בדיוק. עכשיו יש לך יותר זמן, כאילו, פיזית, כי את לא צריכה ליטרלי לקלח, לחתל, לקחת למסגרות וכולי. אז איך עושים את זה בשלב הזה של בין גיל 30 ל-40 נגיד, ומצליחים לשלב את הכול? תראי, אז אני חושבת שבאמת מרתון בסוף זה איזשהו, בעיניי זה קצה. ולא צריך להגיע ישר לקצה. או להתחיל עם הקצה. כי אני חושבת שאם לא עושים את הדרך נכון, גם לקצה הזה לא מגיעים, או מגיעים פצועים, וזה חבל. אז אני אגיד לך, אנחנו עשינו את זה, כי גם בעלי הוא רץ ועוסק בספורט. אז כשהילדים היו קטנים, כלומר, כשעלמה הקטנה נולדה והחלטתי להתחיל עם זה, ראיתי שהערבים לי לא עובדים, mm -hmm. כי אני חוזרת נורא יפה, וגם הבית זקוק לי כשאני חוזרת כבר בסוף היום. אז, אז אני עשיתי את זה תמיד בבוקר, וזה היה יום אני, יום הוא. Uh, והיום עד זאת אומרת, היום השעון מצלצל בחמש וחצי, ושנינו קמים. כן. אבל אז השעון היה מצלצל בחמש וחצי, ובוקר אחד הוא היה קם, ובוקר אחד אני הייתי קמה. אבל כשעושים את זה לפני, פשוט, זהו, זה נגמר. זאת אומרת, uh, וזה בדיוק כמו לצחצח שיניים, כי את mm -hmm. קמה מצחצח שיניים ויוצאת לרוץ, או יוצאת לאיזושהי פעילות מסוימת. וזהו, ואז כל היום משוחרר לך. ממש ככה, <laughs> כבר לא יכול להתקלקל. יש אצלך בעבודה גם אנשים ששותפים לתשוקה הזאת שלך? Uh, יש, עכשיו בעבודה הנוכחית יש uh, uh, סמנכלית סמנכ"ליתה איתי, היא גם, uh, גם uh, רצה. Uh, היינו בנופש חברה, אז רצנו ביחד, והיה נורא נחמד. Uh, ויש עוד כמה, אבל uh, לסירוגין כזה. היית רוצה למשל שיהיה יותר? את מרגישה שזה משהו שיכול גם... אני לא מדברת ספציפית על איפה שאת עובדת, אלא באופן כללי מהניסיון שלך, שזה משהו שיכול ככה לשפר גם דינמיקה בעסקים, בחברה, כשיש את החיבור הזה סביב הספורט? תראי, יש את האנשים האלה שבעיניי הם מין אוונגליסטים כזה, שהם uh, כולם צריכים לעשות את זה. אני לא נמנית uh, עם, עם הזן הזה. אני חושבת שכל אחד עושה מה שטוב לו. לי זה עושה ממש ממש טוב. יכול להיות שיש אנשים אחרים שלעשות, uh, לא יודעת, מקרמז עושה להם טוב, או כל דבר, uh, או להשית מפרשיות, uh, או לשחק פינג פונג בים, זה גם עניין. חד משמעית. אבל בסוף כל דבר שמנקה לך את הראש, הוא, הוא, הוא... כנראה, כנראה עוזר ומסייע. זה עושה טוב. כי יש את שיווק, אני סכנית לשמוע את הפרספקטיבה שלך באופן כללי לגבי הבום שיש סביב ריצה וכל עולמות הריצה ו... ולא, הספורט בכלל, כן? הספורט החובבני של אנשים <כן> מן היישוב, לא מה שאנחנו משדרים בערוץ הספורט. איך את רואה את הבאז הזה? כי, כי זה גם המון המון שיווק ומיתוג, ו... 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 הכל... אנחנו מופצצים מזה מכל עבר. מה דעתך על הפריחה הזו? קודם כל, בעיניי זה מדהים. זה כל כך כיף לצאת ביום שבת לפארק, והפארק מפוצץ. מפוצץ פקק, ברמה ש... כאילו, כשנרוץ לפעמים. וצבעוני, ואופניים, ורצים, ואנשים נורא, גם נורא נחמדים, דרך אגב, רוב הזמן. נכון, הולכים ביחד. לפעמים קצת אופניים מצפצפים, אבל כשנכנסים למסלולים שלהם, ובצדק, נכון. אנחנו מצטערים. סליחה. אבל זה כל כך יפה בעיניי. יש איזה הווה, יש משהו מאוד יפה בזה. בכלל נדמה לי שהרבה חברות כן מנסות, גם אם הן לא קשורות באופן ישיר לאורח חיים בריא, מאוד מנסות לקדם את הערכים האלה בפן בחני. השיווקי שלהם, של אורח חיים בריא. ושוב, לא, לא חייב להיות חברת נעליים שעושה את זה, נכון? ברור. למה בעצם? כי קודם כל, אה, ברמה השיווקית, אה, ובכלל ברמת קהלי המטרה, אז אה, זה קהלי מטרה שאנחנו כ, כאנשי שיווק וחברות מסחריות, רוצות אותם. Mm -hmm. זה קהלי מטרה שהם אה, אה, גבוהים בדרך כלל, הסוציו-אקונומי יותר גבוה. נכון. אז, אה, אז אה, אה, הם מעניינים את, אה, את, את החברות הצרכניות מצד אחד. מצד שני, גם בהיבט הפנים-ארגוני, אה, הפנים קבוצת ריצה, קבוצת כדורגל, זה שוב, כמו שאמרת, זה מייצר את הביחדנס, זה מייצר איזשהו משהו, איזשהו ערך למען מטרה טובה. אז, אה, אז בהחלט אה, זה נושא ש... את לא צריכה להיות חברת נעליים או חברת ג'לים בשביל לקדם אותו. את מנסה לסחוף גם את הילדים שלך לתוך זה? כולם אצלי עוסקים בספורט. כן? כן. הגדול שלי, עמית, הוא לא אוהב לרוץ, אבל הוא עושה חדר כושר כל... לא, הוא הבן... סליחה, הוא לא הגדול, הוא הבן אני. <laughs> <laughs> אז עמית מסיים י"ב, כן. ועל אף שיש לו מיליון בגרויות, והוא עובד והוא הולך לצופים, הוא עושה... חדר כושר כל יום, אין לו אקספשן. גם אם הוא יחזור ב-11 בלילה, הוא ירד לחדר כושר, שזה מטורף. שזה זה, זה דבר שהוא ראה בבית. בדיוק, זה מה שזה יגיד. אתה רואה את זה בבית, אז זה נורא טבעי לך ומובן מאליו. כן. שאתה יכול לעשות את זה. לגמרי. ועלמה הקטנה עושה... עשתה קרוספיט, ועכשיו היא עושה גם חדר כושר. ארבע או חמש פעמים בשבוע. הגדולה היא קצת מקרטעת, אבל היא גם, היא גם מנסה להשתלב בעניין. <laughs> אני חושבת שכמו שאמרת קודם, שגם פינג פונג בים זה אחלה, שנורא חשוב למצוא משהו שאתה נהנה ממנו. בדיוק. כי אם את לפני 15 שנה לא היית נהנית מההליכות האלה, וגם מהפן החברתי שלהן, של כן, נשים בדיוק באותו, באותו גיל בערך, עם, עם אותן חוויות של תינוק קטן או ווטאבר. אז אתה צריך למצוא את מה שאתה אוהב, וכשאתה אוהב את זה, אז כל כך הרבה יותר קל לך גם לדבר בבוקר. כי אחרת אי אפשר להתמיד לאורך זמן, כמו שאי אפשר להתמיד עם דיאטה ש... שאת לא מתחברת אליה או כל דבר אחר. אז איזה טיפ, נגיד, תתני עכשיו אה, לאישה הבת ה-32, שזה עכשיו אחרי לידה שלישית שלה, שהיא אומרת, אה, וואי, באמת, השיחה הזאת, אני יכולה לעשות את זה, אבל יש פער בין, את ה... יודעת, של אחרי ששמעתי את השיחה הזאת לבין הדבר עצמו, של לצאת. קודם כל, תמצאי את החברה שתעשה איתך את זה, כי כשאת קובעת עם עוד מישהי בחמש וחצי בבוקר והיא מחכה לך, את תהיי חייבת לקום מהמיטה. לא יעזור לך שום דבר. <אם> <אם> קבוצות ריצה, שזה מאוד מאוד עוזר להכניס למסגרת, כל דבר שעוזר להכניס למסגרת. זה, זה הטיפ ה... אה, להחליט לבד על הספה שאת עכשיו מחר בבוקר קמה לרוץ, יהיה כנראה הרבה הרבה יותר קשה. לעשות את זה עם איזה קאונטר פארטי. משותף. אני, אני נוטה להסכים שוב, ונחזור, בדיוק התחלנו עם זה את השיחה, המחויבות הזו, הוואטסאפ ששלחו לך לפני חצי שעה, <laughs> וזהו, אין, אתה שם אחר את ה-TRX, לא יעזור. בדיוק. <laughs> כי כמה New Year's Resolution אנחנו יודעים מתפוגגות, אז כשאת <laughs> אומרת <laughs> את זה למישהו וקובעת עם מישהו, אז אין ברירה, עושים את זה. <laughs> נכון. מה היעד הבא שלך? <laughs> ספורטיבית או בעסקים, תחליטי. <laughs> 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 טוב, יש המון יעדים והמון אתגרים, אבל ברמת הספורט... <laughs> אנחנו כרגע אני בעצם בשנים האחרונות אה, עושה את החצי מרתון של תל אביב, אז לקראת אה, ככה, אחרי החגים, אחרי חגי תשרן, אנחנו מתחילים אה, להגביר את, ה... את המהירות ולה... ולעלות אה, בקילומטרים. אה, וחוץ מזה, אנחנו ממש נהנים מהריצה אה, לים ב... בימי שבת. עכשיו, החבר'ה, ש... אני רצה עם... אה, או עם עוד כמה חברות וחבר, הוא החליט שאנחנו חייבים להגביר את הקצב. אז היעד שלנו לרוץ יותר מהר. אוקיי. אז בסדר, זה מה שנעשה. מעולה, ובתפקיד שלך? בתפקיד שלי, וואו, יש המון המון אתגרים, המון אתגרים, שיווקיים וטכנולוגיים ודיגיטליים, הרבה מאוד אתגרים. איזה יופי. אז אני מקווה שהעולמות שלך ימשיכו להשתלב בצורה כזאת נהדרת. ללא ספק. תודה רבה, שרית רדין, סמנכ"לית השיווק של מימון ישיר, תודה על השיחה הזאת. תודה לך, נהניתי מאוד. גם אני, ממש, זה עושה חשק לצאת לרוץ. בואי, יאללה, בואי. לגמרי. עד כאן הפרק השני של ניהול אקטיבי מבית שוונג. אתם מוזמנים להקשיב לעוד פודקאסטים שלנו בנושא תזונה, תוכניות אימונים, ריצה, שחייה ועוד ועוד. אנחנו בספוטיפיי, בגוגל פודקאסט, באפל, וכמובן, כמובן, באתר שוונג. כנסו לכושר.